אהלן, שלום, מה נשמע? מה שלומכם? הכל בסדר? לא, זה נעים מאוד, שמי אלעד הראל, אני סולושן אינג'ניר בסניק. סניק, למי שלא מכיר, זה חברה בתחום של Developer Security. אנחנו מספקים מספר פתרונות בעולם של Developer Security, עוזרים למפתחים להגיע משלב הקוד עד הקלאוד בפלטפורמה אחת, ולאפשר להם בעצם לקבל פיתוח מובטח במספר היבטים, במספר רבדים. היום אנחנו נדבר על נושא אחד מתוך ארבעה נושאים עיקריים שאנחנו מטפלים בהם, וזה Container Security. Container Security זה עולם שדי, בוא נגיד ככה, בשונה מ-Open Source ו-Static Code Analysis וכל הדברים האלה, זה עולם שקצת נזנח, קצת נשאר מאחור, בכל מה שקשור להיבטי Security. אנחנו רואים את זה די הרבה בלקוחות שאנחנו פוגשים ביום-יום, גם בישראל, גם בעולם. השאלה הכי גדולה שאנחנו תמיד נשאלים, וגם שאנחנו שואלים את הלקוחות, למה צריך להיות אכפת לנו בכלל מקונטיינר סקיורטי? ואני חושב ששורש הבעיה והמקום שבה הבעיה הזאת נעוצה, הוא בעצם בשקף הזה, שלא עולה. אבל בואו נראה אם הוא יעלה. הנה, עכשיו הוא יעלה? כן. השורש בעצם נעוץ בשקר הזה, בשקף הזה. בשקר, כן, זה לא היה פרוידיאני מדי. בשקף הזה אנחנו מבינים, בעצם, אם אנחנו מסתכלים על 10 שנים אחורה, איך שהיינו לוקחים אפליקציות, שמים אותם על איזושהי מערכת הפעלה, ומעלים אותם לדיפלוימנט, איפה שזה לא יהיה, היה לנו יותר קל. לנו כמפתחים, אני מתכוון, או אז היה פחות דאב-אופס, אבל בוא נגיד מפתחים, 10 שנים אחורה. למה היה לנו יותר קל? כי לא היינו צריכים לדאוג לסקיוריטי של מערכת ההפעלה. מי שהיה דואג זה אנשי IT, זה אנשי סקיוריטי, היו דואגים לפצ'פצ' את מערכת ההפעלה, להתקן אותה, לשים לה עדכונים, וזה לא משנה אגב אם זה Windows, איזה פלטפורמה, אם זה Windows או Linux, או כל מערכת הפעלה כזאת או אחרת. העניין של הסקיוריטי היה טופל שם, באזור הזה, באזור של מערכת ההפעלה, טופל על ידי אותם אנשים. הזמן עבר, הזמן חלף, התפתחה לנישה של DevOps, ובתוך הנישה הזאת אנחנו מגלים שהרבה מאוד מה-Operations מאחורי כל תהליכי הפיתוח נעשים על ידי מפתחים, על ידי אנשי DevOps. ובהרבה מאוד מהמקרים אנחנו מגלים שאוריינטציית הסקיוריטי שלהם, בוא נגיד, לא דומה לזו של אנשי IT או של אנשי הסקיוריטי שטיפלו בזה בעבר. וזה גרם ללא מעט בעיות. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים היום על קונטיינר שעליהם נשענת האפליקציה, אנחנו נוטים להתייחס לקונטיינר בעצם כ-Operating System לאפליקציה עצמה. מה שה-Operating System היה לאפליקציה לפני 10 שנים, היום זה הקונטיינר עושה זה בעצם ל-Cloud Native App, היום זה מערכת ההפעלה שלו. עליה הוא נשען, איתה הוא הולך, איתה הוא גדל, הוא scale up, scale down, בהתאם כמובן למה שצריך. והדבר הזה חושף אותנו, את האפליקציה, ללא מעט בעיות, כי מבחינתנו זה exposure window. אם בעבר איזשהו vulnerability במערכת ההפעלה היה יכול להיחשב לנו באפליקציה כ-vulnerability, אז למה? למה ש-vulnerability בקונטיינר לא ייחשב כבעייתי מבחינת האפליקציה? למה שלא נרצה לטפל גם בזה? למה שלא נרצה לטפל גם באזור הזה? אז זו שאלה שאנחנו נשאלים הרבה, וסניק באמת, אחד מהדברים שאנחנו מנסים ועושים, זה באמת לסרוק את הקונטיינר בכל ה-life cycle שלו. ואנחנו גם, מי שרוצה שנרחיב על זה ולראות אפילו איזשהו דמו קצרצר, נוכל לעשות את זה בדוכן שלנו בחוץ, לאחר מכן. אבל השאלה הגדולה שהייתה ועודנה נשארת, זה איך אנחנו באמת יכולים להבין איזה דברים או איזה vulnerabilities מתממשים לנו בתוך הקונטיינר. ואנחנו ננסה לעשות פה איזשהו live demo. ננסה, אני אומר, כי זה כבר מראש, אני אומר, זה סשן מוקלט, הסשן של הדמו עצמו, ונעבור עליו. ומה שאנחנו נראה, זה בעצם נראה איזשהו מימוש של vulnerability שקיים בקונטיינר, שהלבשנו עליו אפליקציה מאוד מאוד פשוטה, מאוד מאוד סטנדרטית. הרעיון היה לקחת vulnerability שקיים בשם Image Tragic, מתוך dependency שנקרא Image Magic, ובעצם ליישם עליו איזשהו remote code execution. בעצם לאפשר לנו כתוקפים להריץ איזשהו קוד על התחנה המרוחקת, על האפליקציה המרוחקת שמריצה את הקונטיינר, וכל זה בעזרת vulnerability שקיים בקונטיינר ולא קיים באפליקציה, אני מזכיר לכם. אז זה משהו שהוא ככה שווה לראות. בואו נעשה רגע פליי. אז מה יש לנו כאן? אז קודם כל, אנחנו רואים דוקר פייל, נכון? כאילו, מאוד סטנדרטי, מאוד, מאוד תמים, אפשר להגיד. אנחנו קוראים לבייס אימג' של נוד. אמנם גרסה יחסית ישנה, אבל זה לא משנה. תמיד יש, הרעיון הוא אותו רעיון, הגרסאות רק משתנות. בסופו של דבר יש לנו גרסה מאוד מסוימת של נוד.
מאוד תמימה. אין לנו יותר מדי דברים על הקונטיינר, זאת אומרת, אנחנו לא מוסיפים כאן עוד image layers ועוד דברים כאלה. הכל מאוד מאוד basic, הכל מאוד מאוד סטנדרט. את זה אנחנו לוקחים ומריצים, אחרי שכמובן בונים את, בונים את הקונטיינר. אנחנו נראה תכף בעצם פקודה של Docker PS, שבעצם תגיד לנו, אוקיי, הקונטיינר הזה רץ, הוא למעלה, הוא נמצא, ובוא נתחיל לראות מה אנחנו, מה אנחנו למדים ממנו, מה אנחנו רואים ממנו. אז Docker PS באמת יראה לנו את הקונטיינר עצמו, זה השם של הקונטיינר, RCE, שם מאוד מקורי, כפי שאתם מצליחים להבין. ומיד אחר כך, הדבר שנרצה לעשות, זה להיכנס לתוך הקונטיינר, אוקיי? ולריץ פקודת LS. בעצם לקבל ליסט של כל הקבצים שאנחנו יודעים שהם דיפלויד לתוך הקונטיינר. יש פה משהו חריג? לא. הכל סטנדרטי, הכל רגיל, הכל אותו דבר. ככה זה הקונטיינר, ככה הוא יצא לאוויר העולם, ככה הוא פרוס. עכשיו נלך לאפליקציה. האפליקציה עצמה, כמו שאמרתי, מממשת את Image Magic, לוקחת בעצם Image Magic. Image Magic, למי שלא יודע, זה איזשהו dependency שמאפשר לכם, או מאפשר למשתמשים שלכם, כשאתם תבנו את האפליקציה, להעלות איזושהי תמונה ולעשות לה resize בהתאם להגדרות גבוהות מראש, שתגידו. נגיד לצורך העניין, סתם, אתם רוצים תמונה לטוויטר, אז Image Magic יודעת לעשות את זה, יודעת לקבל תמונה, לעשות resize, להתאים אותה ולשלוח אותה לאן שצריך. ה-dependency מאוד חמוד, נמצא במימוש ובשימוש מאוד מאוד נרחב בעולם. זה לא Log4j, אבל עדיין נמצא שנמצא, והרבה מכירים אותו והרבה משתמשים בו. Image Magic מאפשרת גם בין היתר לסוגי קבצים מסוימים לעלות, בין היתר לקבצי JPEG וגם קובץ נתמך, קובץ MVG. גם קובץ שהוא מאוד דומה ל-SVG, מי שמכיר קובץ וקטורי, זה פשוט סט של פקודות שמגדיר איך התמונה תיראה וכן הלאה. העלינו את זה, אנחנו רואים Image Resizing Success, זה קצת קטן פה. הדבר הבא שנעשה, הוא נריץ גם פה פקודת LS, אחרי שהעלינו את הקובץ, ונראה מה אנחנו מקבלים. אז מה שאנחנו מקבלים, בצורה מאוד מאוד פשוטה, כמו שאתם רואים, זה איזשהו קובץ חדש שנוצר, כרגע אמנם יש לו 0 בייטס, קובץ חדש שנוצר בתוך ערוץ של מערכת ההפעלה של הקונטיינר, אני מזכיר לכם, שנקרא You've been hacked. מאיפה הוא הגיע? מה עשיתי? בסך הכל העליתי קובץ, לא, מה עשיתי? לא עשיתי משהו מיוחד. העליתי קובץ MVG, והקובץ הזה מאפשר לי, בתוך ה-set of criteria שהוא מקבל, מאפשר לי בעצם להריץ פקודה של לינוקס. איזה פקודה? פקודה Touch. Touch זה פקודה שיוצרת קובץ. אבל מכאן הנקודה ברורה, מכאן אני יכול בעצם לעשות מה שאני רוצה. אני יכול לעשות Remove לFiles, אני יכול למחוק, אני יכול לעשות Destroy לApplication, אני יכול לעשות כמעט כל מה שאני רוצה, ברמה של, זה של, לצורך העניין. והרבה נוטים להגיד, של זה Game Over, אין יותר מדי מה זה. ברגע שיש לך Remote של על המכונה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, תעלה לתוכה, תריץ מה שתרצה, נגמר הסיפור. זה באמת Game Over. וזה בדיוק מה שקורה כאן. וכל זה קורה הודות לאפשרות שלי להעלות קבצים לתוך אפליקציה. זאת אומרת, דבר הכי סטנדרטי, הכי בייסיק שיכול להיות. איך אני יכול למנוע את הדבר הזה? אני בסך הכל מפתח, שמשתמש בקונטיינר, אני מזכיר לכם, מאוד מאוד תמים. הקונטיינר הוא מאוד מאוד תמים, אין בו שום דבר. לא הוספתי שום דפנדנסי, לא עשיתי שום דבר מעבר. אפליקציה הכי פשוטה בעולם. איך דבר כזה קורה? דבר כזה קורה כי קונטיינר, כשאנחנו קוראים לו, או כשאנחנו מביאים אותו, יש לו מספר סוגים, כמו שאתם בטח יודעים, יש מספר, נקרא לזה, סוגי קונטיינרים, אפילו על אותה גרסה, שכל אחד מהם, כל אחד מהסוגים האלו מגיע עם עוד איזה שהם dependencies, עוד איזה שהם דברים, עוד איזה שהם יכולות. כל יכולת כזאת, כמו שאמרתי בהתחלה, היא גם exposure windows. exposure windows זה אומר שזה משהו שאפשר לנצל, אפשר להיכנס אליו, אפשר לעשות אקספלויטציה לוונביליטי שקיים בהם. לכן נורא נורא חשוב, כשאנחנו באים לעבוד עם קונטיינר, נורא חשוב לנו לדעת מה הם אותם dependencies שהקונטיינר הזה מביא איתו, כי מבחינתנו זה עדיין אותו דבר, אותם dependencies כמו שהיינו משתמשים עכשיו באופן סורס, באותה מידה, באותה רמה. ולכן נורא חשוב להבין את זה. סניק עוזרת לכם, הנה, סניק עוזרת לכם לעשות detection לכל אותם vulnerabilities על ידי זה שאנחנו נסרוק את הקונטיינר. איך נסרוק את הקונטיינר? בכל הלייפסייקל שלו. Docker file, image ו-CI, container registry, אפילו בקוברנטיס, כן? יש לנו, אנחנו מספקים קונטרולר, מותקן על הקלאסטר, הקלאסטר מדבר עם קוברנטיס ב-API, ואנחנו מקבלים משם תמונה ב-runtime, ב-real-time, של הקונטיינר ומה המצב שלו ואיך הוא נמצא. זאת אומרת שגם אם היום העליתי קונטיינר לאוויר, יש לי איזשהו workload שרץ, הכל בסדר היום, עוד שבוע מתגלה עוד איזה log4j כזה. אני רוצה לדעת מזה.
סניק תוכל לעשות את זה ביחד עם קוברנטיס, ביחד עם, עם הקונטרולר שלנו, תוכל להמשיך לנטר את הקונטרולר הזה, סליחה, את הקונטיינר הזה, ולתת לכם את התמונת מצב שלו, באשר למה מהם הדיפנדנסיז והוונביליטי שאנחנו יודעים שקיימים על הדיפנדנסיז האלה. אני כבר סיימתי, אמרתי לך, אצלי זה קל, זה 10 דקות מההתחלה. מה אותם דיפנדנסיז? נוכל לעזור לכם להבין, לראות, וגם כמובן to remediate עם הרבה מאוד remediation advice ודברים מהסוג הזה. רוצים לשמוע עוד? אנחנו כאן בדוכן ממש ממול. אני כאן, אגר כאן, נטע כאן. תודה רבה חברים.